בנגיעה אחת של הכרטיס הוא מוסיף את האיש קשר הזה. עכשיו בואו תראו מה מטורף בזה, ואם אתם מכירים קידום אתרים, בואו תראו קידום אנשי קשר, משהו שאולי לא הכרתם בחיים. בואו נסתכל דבר דבר. קודם כל, יש אפשרות להתקשר, לשלוח הודעה, לעשות אימייל. אם לוחצים על אימייל זה מיד שולח אימייל, ואפילו ללחוץ על הנחיות איך להגיע, כלומר לפתוח, אם לוחצים על הכתובת, הוא גם מנווט אותנו באיזה אפליקציה שאנחנו רוצים למיקום של העסק. יש את האתר ואת כל השירותים שהוא נותן. עכשיו בואו אני אראה לכם את הדבר הכי מגניב בכרטיס ביקור הדיגיטלי הזה. אפשר להתחיל לחפש לפי קטגוריות. לדוגמה, אם אני מחפש עורך דין למקרקעין, ואני שם בחיפוש מקרקעין, שימו לב שהעורך דין שלנו, דן גולדמן למטה, מופיע, בגלל שיש בתוך הקטגוריה של העבודות שלו את הדברים שהוא עושה. בואו נראה עוד דוגמה. יש לנו איש קשר עם כל הפרטים, כולל האתר, כולל כל סוגי התיקונים שהוא עושה, ככה שאם נחפש למעלה, אם לדוגמה נחפש ריצוף, מי יופיע? כמובן, קולפיקס. אם נכתוב תריסים, מי יופיע? קולפיקס. התקנת דלתות, מי יופיע? קולפיקס. למה?